לפני כמה שנים טיילתי בסין. במהלך הטיול סיירתי בגינות ציבוריות, שם נתקלתי בקבוצות אנשים שעשו תנועות משונות. כשחזרתי ארצה והראיתי את הצילומים לידידי ישראל, הוא סיפר לי שזה צ'יקום והוא עצמו משתתף בקבוצה כזאת. הצטרפתי השנה לקבוצת צ'יקונג בהדרכת אמורת ההלפורי. מדובר באומנות גוף הוליסטי המשלבת יציבה, תנועה, נשימה ומדיטציה, הנאה של ממש. אז באותן בהוד השרון היה את החוג לטייצ'י וצ'יקונג. והאמת ששם התחילה דרכי. בחוג הזה לא ידעתי לאן אני הולכת, לא ידעתי מה זה, לא ידעתי כלום. אבל דבר אחד היה ברור, שכשאני הייתי מגיעה והייתי מרימה את הידיים, משהו קרה. הצ'יקונג בעצם מבוסס על הרפואה הסינית. זה עובד על כוח הריפוי של הגוף. אנחנו תוך כדי תרגול ועבודה עם אנרגיה, כלומר צ'י זה אנרגיה, זה חיוניות, זה כוח החיים. זה דינמיות, זה נשימה, זה המהות. ואנחנו לומדים תוך כדי תרגול להניע את האנרגיה הזאת, להוביל אותה, שהאנרגיה זורם מדרכם, לאיברים הפנימיים. הקונג זה עבודה, זה טיפוח, זה תרגול, זה השפחה. זאת אומרת, לעבוד עם האנרגיה. האנרגיה הזאת היא גם האנרגיה הפנימית, אבל גם תוך כדי אנחנו מתחברים לאנרגיה של הקוסמוס, לאנרגיית היקום, שואבים ממנה כוח, שואבים ממנה עוצמה. ואולי באמת אני אתן דוגמה כאן של עבודה עם אנרגיה, של התאמנות רגילה, שגם היא מאוד מכובדת, ולעומת עבודה עם אנרגיה, איך אנחנו יכולים להרגיש את האנרגיה תוך כדי התנועה. ותנועה הכי פשוטה שאני יכולה להעלות בדעתי, זה עוד מאז שהיינו ילדים אפילו בבוקר, שעשינו את התנועה הזאת במסדר הבוקר, נכון? תנועה פשוטה, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, אוקיי? תנועה ידועה פשוטה. עם הצ'יקונג, התנועה הזו הופכת להיות... אני מתחברת עכשיו בעצם לאדמה. אני סופגת מהאדמה את האנרגיה שלה, שזה יין, אדמה זה יין. לאט לאט אני מעלה את האנרגיה הזאת פנימה, דרך הגוף, דרך מרכזי האנרגיה, דרך מערכת המרידיאנים, הדם, הזורם. אני מעלה למעלה אל השמיים, שזה היאנג. שזה הצד המואר של ההר. אנחנו בשיעורים שלנו במועדון הזהב, יש לי שתי קבוצות גדולות, ואנחנו עושים את זה בעמידה, כאשר יש אפשרות למי שקשה לו גם לשבת, לעשות את זה גם בישיבה. אני הקמתי את התחום של הצ'יקונג והטייצ'י במרכז דוידוף, בבית חולים בלינסון, היחידה האינטגרטיבית. עבדתי גם עם חולי פרקינסון, וזה פשוט מדהים. מה שהצ'יקונג והטייצ'י עושה להם, יותר הצ'יקונג מבחינת התנועה והנשימה, עובדים המון על נושא של שרירים, של גידים, של מפרקים, של שליטה על התנועה. הסיפור שלי עם טאל ועם צ'יקונג התחיל לפני למעלה משבע וחצי שנים. חזרתי הביתה מאשפוז ארוך של חצי שנה, ותאל לפני כל תרגיל ובאמצע כל תרגיל מסבירה בדיוק מה התרגיל עושה, מה הוא אומר, על מה הוא משפיע. יש חברות הטובה בזכות תאל. אני רוצה להגיד שהיא נשמה. הצ'יקונג הוא בעצם סדרות של תנועות שהוא קיים כבר כ-4,000 שנה. זה סדרות עתיקות יותר, מתקדמות יותר. אחד מהעקרונות של הצ'יקונג, יש כמה עקרונות
אחד מהם והחשוב ביותר זה כמובן נשימה וגם רגיעה, הרפיה, עזיבה, שחרור. זה מה שמאפשר לאנרגיה ולדם לזרום בגוף. אנחנו לומדים גם בצ'יקונג וגם בטאי-צ'י לחבר בין הקצוות האלה, בין הניגודים האלה של היין והיאנג. אני בת 96 וממשיכה שזה עושה לי טוב. עושה טוב לכולם, לא רק לי. שתהל עובדת על כל חלקי הגוף, על הכליות, על הריאות, על הנשימה, על האצבעות, הכל. בזה אני מרוצה לבוא, ואני נהנית לבוא לשיעור. זה מקים אותי על הרגליים. להמשיך כמה שאני יכולה. כל השיעור שלה זה בשבילי בריאות. היא עושה לי את הבריאות. התרגלים שהיא מביאה לנו, היא מעמידה אותנו על הרגליים. ועובדה שאני באה, אני לא מחסירה אף שיעור. הקבוצה מאוד ידידותי. אנחנו כמו אחים ואחיות, כל כך הרבה שנים ביחד.